Τίποτα. Έλα στο δεύτερο γράμμα. אתה רוצה להגיד משהו לאומה? לספר להם על ה... רונן הולך, קוצר את הקייק שלו לקייק הראשון ובורח לנו עם הקייק. מי יכול לספר על המלחמה הגדולה שהיה ליוסי עם הפלמידה 12 קילו? חצי שעה הוא נלחם עם פלמידה של 12 קילו. אז אתה תמשיך ללכת בסוף. משכה, ירד לה בדרך 9 קילו, נשאר קילו 200. זה לפני הניקוי. נשאר הקילו. לא, לא, זה אחרי הניקוי. אחרי שיוסי יטפל בה, כבר לא יישאר פלמידה. המצחיק הוא שאווירן הוציא 1,200 שקל על רולר ולא הוציא דג, וזה בא עם רולר של 60 שקל. בסדר, אתה הוצאת 350 אלף שקל על ציוד צלילה, ובינתיים אתה מוציא את הרגוסים כאלה. איך, איך? תרער עוד פעם ביד. כאלה. אתם שמים לב מהמרחק שלכם מהקייקים, כי... עוד מעט אתם קצת מגיעים ככה לכיוון המרינה, ולא יהיה מי שיקח אתכם חזרה. תראו איזה סחף. בואי נה, זה לא יאומן המרחק שהתרחקתם כבר. יוסי, לדעתי אתה מתחיל לטבוע. נשימות, נשימות, לא לשכוח. שי, נשימות. הפחד אכל לצוות אשדוד. כן, מי הראשון? מי הראשון? שם השיג. אבירן, לפי הרעש, זה כאילו לוויתן.